ברוכים הבאים לפרופיילר 1, אבחון אישיות בקליק אחד. קרה לכם פעם שראיתם פרצופים של אנשים והייתם בטוחים שזהו אדם נאמן, ישר, רמאי או משעמם? כך המוח האנושי עובד, ואנו מכנים זאת אינטואיציה. פרופיילר 1 מאפשר לכל אחד לקבל ניתוח התנהגותי על פי תמונת האדם המבוקש. המערכת סורקת את תמונת הפנים ומייצרת בסיוע מומחים ניתוח התנהגותי מפורט. כך ניתן להבחן את עצמכם, בן זוגכם, ילדיכם, העובדים שלכם ואפילו את המטפלת של יקיריכם. פרופיילר 1 היא שיטה פרסונולוגית שמסוגלת לפרק את מרכיבי הפנים לחלקים ולתת תיאור מדויק של התנהגותו ואופיו של האדם שבתמונה. האדם תמיד התעניין וחקר את הקשר שבין המראה וההתנהגות. האחרון שחקר זאת היה שופט אמריקאי אשר ערך מחקר סטטיסטי על פרצופם של אלפי נבדקים, וכך התגלה קשר עוצמתי בעל מתאם של 92% בין תווי הפנים לאופיו של האדם. אז איך עושים את זה? פשוט בוחרים את השירות הרצוי ומצרפים לפחות תמונת פנים אחת של האדם שברצונכם להבחן. נותנים שם כינוי לאבחון ומסמנים את מין המאובחן. אתם מוזמנים למלא פרטים נוספים, אך אין זה הכרחי. פרטיותכם תישמר היות והמידע מוגן בסיסמה, ואין צורך בשמו המלא של האדם שבתמונה. אשרו את תנאי השימוש. במידה וזו הפעם הראשונה שלכם, תידרשו לבחור את שם המשתמש והסיסמה. עתה, בחרו את שיטת התשלום הרצויה לכם, ובכך תהליך ההזמנה יסתיים. במידה ולדעתכם תעשו באתר שימוש חוזר, מומלץ לרכוש חבילת שימוש מוזלת. הדוח ימתין לכם באתר תוך שעות ספורות, כאשר אתם היחידים שיכולים לצפות בתוצאה באמצעות שם המשתמש והסיסמה שבחרתם. לסיכום, פרופיילר 1 מאפשר לכם להכיר לעומק באופן מהיר, קל ואוניברסלי את האנשים החשובים בחייכם, ובכך לסייע לכם לסגור את העסקה הבאה, לבחור את בן זוגכם, ואפילו להעצים את עצמכם. פרופיילר 1, אבחון אישיות בקליק אחד.